כותב מרן האביר יעקב, פרשת שמיני, אנחנו רואים ששני הבנים של אהרון הכהן הגדולים, נדב ואביהו, אה, אה, שאמר עליהם משה רבנו בקרובה יקדש, שאמר לאהרון הכהן, ידעתי ששני אנשים צריכים ללכת, חשבתי זה אני ואתה, קדושים שבעם, אני רואה שאלה הילדים שלך, הם יותר גדולים מאיתנו. מקשה רבי יעקב המוחצה רבה מרן האביר יעקב, סבו של הבבא סאלי, אומר למה ראתה התורה הקדושה לשבח את אהרון הכהן שהוא שתה כשהם מתו לו הילדים שלו. וידום אהרון. מה... הם מתו, הם מתו בגלל שהם מימרו את פי השם יתברך. בהקריבה מזרה לפני השם. אז מה באה התורה לשבח אותם? מה אתה משבח אותם? הם מתו. מה אתה משבח את אהרון הכהן שהוא שתק? איזה שבר זה? איזה... הרי מה קרה פה בעצם? מידת הדין היא פגעה בהם, וכבר פגעה בהם בצדק, כי הם מימרו את פי השם. אז אהרון מה יכול לדבר? הוא יכול להגיד משהו? הילדים שלו חטאו. אז הוא שתק, בסדר, מה יעשה? הם, הם לא עשו בסדר. אז על מה משבחת התורה את אהרון בעצם? ככה שואל מרן אביר יעקב. עונה מרן אביר יעקב, שני בני אהרון נדב ואביהו, רצו להועיל ולעשות תיקון ומעלה לשכינה הקדושה. הם רצו לעשות טוב, כך אומר מרן אביר יעקב. הם באמת רצו לעשות טוב, לא למרות את פי השם, אלא שהם לא ידעו לעשות את זה בצורה הנכונה כמו שצריך. הם רצו לעשות טוב, לא ידעו איך לעשות את זה כמו שצריך, ולכן הם נענשו ואש אכלה אותם. בדיוק בזה יכול היה אהרון הכהן לבוא בטענה כלפי הקדוש ברוך הוא ולומר הרי אתה הקדוש ברוך הוא למה אז מה מה מעלה מה השבח על אהרון הכהן אומר מרן האביר יעקב יכל לבוא אהרון הכהן ולהגיד לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם הרי אנחנו לא רואים מחשבות של אנשים אבל אתה ריבונו של עולם אתה בוחן ליבות וחיות אתה יודע בדיוק מה המחשבה של הבן אדם אין דבר נעלם ממך ואין נסתר מנגד עיניך ואם כן הרי גלוי וידוע לפניך שהבנים הצדיקים שלי, הם התכוונו לטובה, הם רצו לעשות דבר טוב, הם לא ידעו את הדרך, נכון, הם טעו בדרך, אבל המחשבה שלהם הייתה נכונה, הם רצו לקדש אותך, הם רצו לגרום עילוי ומעלה לשכינה הקדושה, אז למה פגע בהם מידת הדין, ריבונו של עולם? נכון, כלפי חוץ נראה לא טוב, אבל אתה יודע שבאמת הם התכוונו לטובה. זה מה שיכל להגיד אהרון הכהן, זה מה שיכל להגיד אהרון הכהן, ואף על פי, כשאנחנו מסתכלים על זה, יש טענה, בת... הוא צודק, יש טענה בדברים שלו, בכל זאת, שתק אהרון הכהן על המוט של הבנים עליו והוא הצדיק עליו והוא קיבל עליו דין שמיים בשקט. וידום אהרון, אם עשה ככה השם, צדקתך צדק לעולם, צדיק אתה השם וישר משפטיך. זה המעלה של אהרון הכהן. ועל זה זכה אהרון הכהן שהקדוש ברוך הוא שיבח אותו בתורה על המעשה הזה. שיבח אותו על המעשה הזה ונכתב ונחקק שבחו בתורה לעד. אנחנו כל שנה קוראים בפרשת שמיני וידום אהרון. וידו מאהרון, זה שבח, זה שבח גדול לאהרון הכהן. וכלפי מה הדברים אמורים? לפעמים נראה לאדם שיש לו מה לטעון כלפי מה שהקדוש ברוך הוא עושה איתו. בן אדם חוטף ככה וחוטף ככה, הוא אומר לעצמו, רגע ריבונו של עולם, לא, אני, יש לי מה להגיד לך, למה, למה אני מקבל ככה, יש לי מה להגיד לך. והוא בטוח שהצדק איתו ויש אפילו משהו במה שהוא רוצה להגיד כלפי ריבונו. ריבונו של עולם לא בגדת לי בפרנסה, ריבונו של עולם למה ככה? תראה, עשיתי ככה ועשיתי ככה, יש משהו בטענות שלו, ובכל זאת אבל, הוא צריך ללמוד מארון הכהן ולקבל דין שמיים באהבה, ולהצדיק עליו את הדין ולשנה לעצמו תמיד שכל מעשיו של הקדוש ברוך הוא הם בצדק ויושר. וכל מה דעביד רחמנא, לתו עביד. תדעו לכם שזה הלכה בשולחן האורח. הלכה בשולחן ערוך זה הלכה, זה לא מימרה שאנחנו עובדים מהגמרא. הלכה, הלכה בשולחן ערוך שיהודי תמיד יגיד כל מה דעביד רחמנא לתו עביד, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה לטובה הוא עושה. צריך להגיד, כותב הבן יהוידע, למה, למה להגיד? הנה אני מאמין בזה, למה להגיד? אז כותב הבן יהוידע, אתה צריך להגיד למה? כי הדיבור הוא יוצר גם מציאות טובה, הוא יכניס אותך לתוך העניין, אז תגיד, כל מה שעושה בורא עולם, לטובה הוא עושה. וזה מה שאנחנו לומדים מאהרון הכהן. שגם אם נראה לנו כל מיני שאלות על הנהגת השם יתברך, תלמד מאהרון הכהן, וידום אהרון, ועל זה גם בעזרת השם תקבל שכר.